טוב, יש הרבה דרכים, טוב, אתם לא מזהים אותי כבר, אני יודע, כי אני גם עם זה וגם עם זה. יש הרבה, אסור לי להוריד את המסכה, יש הרבה דרכים לזהות מקומות בזמן הקורונה. למשל, מקום שהיה בר שכונתי והחליט לעשות פיצות. יודעים לעשות פה פיצות בתל אביב? מזהים את הכיכר מאחוריי, רבין. פפיצ'ולו. שלום. איפה לשבת? אפשר בחוץ? אתה יכול לשבת בחוץ, כן. אתה יכול לשבת פה. מה זה השם הזה? מה זה השם הזה? פפיצ'ולו? כן. בגדול בספרדית, באיטלקית זה התרגום אבא מגניב. אבא מגניב? כן, וזה נולד מתוך ציור קיר שהיה לנו שם בפנים, שהיה לנו כבר בגלגול הקודם של המשבצת. עצור, אין לי, כבר כואב לי הראש. תגיד לי רגע, אז החלטתם במקום בר, מה, להיות פיצריה? הפכנו את המקום לפיצה בר, אנחנו עדיין רוצים לשמור על האווירה הברית שלנו. כן, הנגשנו את זה טיפה לאווירה יותר נינוחה, ישיבה נמוכה, טיפה יותר פיין, אבל בגדול הפיצה זה הרוק'נ'רול. אוקיי. הכוכב האמיתי נמצא במטבח. אוקיי, אבל פיצה זה לא בדיחה, אתה יודע. לא, אתם לא קונים בצק במעדנות או משהו. ממש לא. השקענו בבצק. מה זה השקענו? זאת אומרת שהשקענו מחשבה בפיתוח של הבצק, עבדנו על זה ממש חודש ימים עם ניסיונות ועם פיתוחים. שאלה פשוטה, כמה זמן מטפיחים את הבצק? 48 שעות הבצק תופח. אפשר גם 24, אבל באיטליה עושים, אתה יודע, 48 זה... נכון, אבל זה הקטע, גם יין כל אחד עושה בצורה אחרת, בבורדו עושים ככה ובבורגון עושים באופן אחר. קיצור, למדתם את כל הכותרות הנכונות. בדיוק. עכשיו הטעם ידבר. אין מנה ראשונה משהו? אז מנה ראשונה אני אשמח להמליץ לך על הרנצ'יני שלנו, אנחנו עושים אותו עם גבינה כחולה וסלק. חשוב לי לציין שכל הדברים שאנחנו מכינים פה, אנחנו מכינים מחומרי גלם טריים ותוצרת מקומית. זה לא גימיק, זה חשוב לתמוך בשוק מקומי, בטח בימים כאלה. צריך מוצרלה מקומית? דווקא זה אני מצפה שיהיה לך מוצרלה לא מקומית. אז מוצרלה שלי היא מוצרלה מקומית. טוב. למה? זה יותר זול, לא בגלל שזה יותר טוב. לקחת אוכל ישראלי זה נהדר, אבל יש דברים שכדאי שלא. אני מסכים איתך בחלק מהדברים. יפה. חלק מהדברים שהלכנו איתם פה זה עניין החיזוק השוק המקומי, ואנחנו עומדים מאחורי זה, ואתה מדבר. הלו, כמהין. כמהין זה פטריה מקומית? קודם כל יש כמהין בישראל. נו, די. אתה יכול לשאול את החבר'ה מהקיבוצים אני בעוטף עזה. מכיר, טעמתי, לא שווה כלום, אבל כן, זה לא הכמהין הזה. זה מחית כמהין שקניתם. זה שמן כמהין, נכון. אנחנו לא מתעסקים פה עם כמהין טרי. אתה יודע, אבל זה גם לא ישראלי. נכון. אז בוא נדייק. לא הכל ישראלי. בוא נדייק. את הרוב, מה שאנחנו יכולים, לא, אנחנו טוב מסתדרים. מאוד, רע מאוד אם היית מביא לי שמן כמהין ישראלי. נכון. אז זה טוב שהבאת שמן כמהין מאיטליה. הכל בסדר. בבקשה. לא ביקשתי בקבוק, אתה יודע. כוס. כוס. נו, אז למה הגיע כל הבקבוק? אז תקבל, כי אני חושב שהרצת בקבוק. מה? אתה חשבת שאני אשתה פה בקבוק שלם של כוס? אני יודע. מה, אני הולך אלכוהוליסט? אז אני הולך על כוס. כוס. נעשה את זה. אני עושה רושם של אלכוהוליסט על מישהו. אלוהים ישמור. בבקשה, ניב. תודה רבה. שאני אתן עליו ציון, אני מכיר אותו. מכיר אותו. ועל זה אנחנו לא ניתן ציון, ניתן ציון על האוכל שלכם. בבקשה, ניב. מה, זה בעל נייר? זה הרנצ'יני. אבל למה זה בעל נייר? בכוונה? את רוב האוכל שלנו פה אנחנו מגישים בכלי טייקאווי. למה? האמת שבהתחלה, כשהתחלנו עם העסק, תכננו לעשות פה עסק של פסט-פוד, ובגלל קצת קשיים בתקציב החלטנו בסוף להשאיר את זה כבר, אז אנחנו איפשהו באמצע. זה נראה לי יותר יקר מצלחות שיש לך קבוע במסעדה, אבל אתה מבין שזה לא נעים לקבל על קרטון. אנחנו חשבנו שזו הגשה מגניבה. למה? כי אתם רוצים להיות אייל שני? לא. שהוא זורק אוכל על השולחן, על ניירות? איטלקי היה נעלב. תקבל את זה. אני מרגיש חוסר כבוד למזון שמגישים לי אותו על נייר. הרנצ'יני כזה שהוא טעים נורא ועשוי מצוין, מרגישים את הגבינות, הוא אפילו בפנים קצת, האורז הוא קצת נע, כמו שאני אוהב. טעם נפלא.
בבקשה. מה זה? זה הפיצה הראשונה שלך. מה, אתה מגרש אותי הביתה עכשיו? חס וחלילה. אז למה הבאת לי את זה בטייק אווי? אמרתי לך, אנחנו מגישים פה את הכל בטייק גם את הפיצות? ואת הכל. ואנחנו הולכים לשנות את זה אבל. יואו, בעתיד. תשמע, זה עלבון לסועד. זה קח את הדברים שלך ותלך הביתה. זה לא הכוונה שלנו, אבל... אבל מי חשב על הרעיון הגאוני הזה? אתה? האמת שזה רעיון שלי. מה ההנאה בזה? עכשיו אני אפתח את זה ואוכל בקרטון אתה פה? פותח את זה, אוכל, זה חלק מההנאה של סטריט פוד, לאכול על קרטון, לאכול על דברים כאלה. הפיצה שלנו, בסוף פיצה זה מאכל שהוא מאכל רחוב. למה אני צריך להרגיש פה טייק אווי? אני לא בבית, תודה לאל. מי זה הפאפי? נולד מציור קיר שהיה לנו פה במשבצת לפני זה. משבצת זה הבר שהיה פה. משבצת זה הבר שהיה פה לפני זה. למה קראו לו משבצת? מה זה השמות האלה? אז האמת שאני לא המצאתי את השם הזה, אני נכנסתי לשותף כבר שהבר עבד. אני לא יודע להגיד לך גם. הייתי מפטר אותו. האמת שגם אני הייתי מפטר אותו. מה, בידיים? אם אני רוצה עם סכין עכשיו לחתוך לי את זה, זה חתוך למשולשים? חתכנו לך את זה כבר. אני הזמנתי 2 פיצות אישיות, אחת היא זוהה, דנקניק, פפרוני, פרשוטו, מה לא, הפיצה השנייה היא של סלמון, והם קוראים לה הפיצה הכתומה. מה אני אתחיל? בבקשה. מה זה? יש לך פה גם את החריף שלנו. חריף זה טוב. מאוד חריף, והרוטב פיצה שלנו, שאנחנו מכינים מה זה לנו רוטב? מה זה, הקרטונים עוד פעם עכשיו, הקרטונים? שיהיה לך לסלייסים להחזיק. כבר דיברנו על זה, ניב. לא נפתח את זה יותר, די. לא רוצה אותם, אבל את המפיות אני רוצה. קח את הקרטונים, קח. דרך אגב, זה פיצה עבה, שאני בדרך כלל לא אוהב. עבה בשוליים, מה שמזכיר באמת פיצה נפוליטנית. הנה, בבקשה, קרטונים וזה, הכל זה, אני צריך מזלג, זה אין לי. בסדר. אנחנו נאכל כמו חורנים. ניתן קודם בלי הרטבים. איזה אושר. יש בעיה עם אושר דרך אגב. הפיצה לא מחזיקה את כל העושר בעין שמעליה, וזה גורם לי אושר באלף. למה? כי אני אוהב את זה. אני אוהב שהיא מלאה בטעמים ובדברים, אבל כאן זה 10% יותר מדי כבד. פיצה זו תורה. כאן מבינים 90% מהתורה הזאת. יודעים לשים הרכבים נכונים, הסלמון עם הגבינות, מדהים בפיצה הכתומה, מדהים, מדהים, מדהים. גם כאן, הבשר עם המוצרלה, מדהים. אבל יש פה יותר מדי כובד על הפיצה, היא נשברת, והיא קצת יותר מדי עבה גם במרכז שלה. זאת אומרת, אם אנחנו נלך על פיצה נפוליטנית, אנחנו נצפה שבצדדים יהיה עבה ובאמצע יהיה דק, אבל כאן גם באמצע קצת עבה, אבל לזכותם ייאמר שהבצק מדהים, ממש. עכשיו, אני לא יודע אם הוא תפח 48 שעות, 24 שעות, אין כזה הבדל לפי דעתי, או לפי מה שאני למדתי, אבל הבצק הזה מצוין. עכשיו, תקשיבו, יש פה איזה משהו של מנצ'יס קצת. הבנתי, היה פה בר, רגע, חייבים לבדוק גם את זה. החריף, וואי, זה סחוג. החריף של הבית זה סחוג. היית נותן לזה לאיטלקי, היה עורף לך את הראש. שימו צ'ילי, מה קרה? מה פתאום סחוג תימני עכשיו? הרגתם לי את הבלוטות טעם. אחרי שאכלת. כן. אפשר להציע לך? תקשיב, היתרון שלכם, ראיתי מהפיצות, אתם לא כשרים. אז כנראה יש פה קינוחים חלביים מדהימים, מלאים כאלה, איטלקיים, כל מיני טירמיסו כמו שצריך להכין עם שמנת. מה יש לך? אז האמת היא שצר לי להחזיר אותך. התחלנו. אבל כשעשינו משהו עם קרטון. הכנת קינוח עם קרטון. בלי קרטון? נו. פלסטיק. פלסטיק? פלסטיק. לא, נו ברצינות, מה? איזה קינוח? מה, בפלסטיק הוא כן, בא? אנחנו עושים הכל בקומוסיות. תקשיב, הכל פה יוצא כטייקאווי. אבל אני לא בטק. טוב, די, לא ניכנס לזה עוד פעם. איזה קינוח יש? יש לי פה מלאבי טבעוני שאנחנו מכינים מקרים קוקוס. למה להכין מלאבי טבעונים? אפשר להכין מלאבי אמיתי. האמת שאנחנו השקענו מאוד בטבעונים פה ובחרנו ללכת דווקא על מלאבי. אבל טבעוני לא ייכנס עליך במקום שמגיש פיצה עם מיליון סוגי בשר. אז הכנת קינוח רק לטבעונים, כי אני לא חשוב לך כאוכל קול. אתה חשוב לי כאוכל קול, אנחנו עובדים על כמה מוסים שאנחנו רוצים פה, גם מוס בלונדי וגם מוס שוקולד קלאסי. אתם עובדים על יותר מדי דברים, אני אאלץ לחזור לפה שוב. אנחנו נשמח שתחזור לפה שוב. לא בטוח. ככה? יכול להיות שלא בטוח. טוב, תביא את הטבעוני כבר, נו אלוהים. קינוח טבעוני עכשיו אחרי פיצות כאלה. טוב, האמת, אחרי שבאתי בכוח הרבה טענות, דווקא טעים.
נכון, זה לא על בסיס של שמנת, אבל גם קוקוס עושה את העבודה. אוקיי, אז מה קורה פה? יש לנו את המים 10 שקלים, 29 שקלים כוס רוסה, ארנצ'יני 32, ושתי הפיצות בסביבות 43-42, המאלה ב-22, 171, אבל חסר פה, למה 30% הנחה? אנחנו צריכים לבדוק את זה, אנחנו לא מוכנים להנחות. הלו? מה זה 30% הנחה? בין 5 ל-7 יש לנו פה אפי אאואר, בכל ימות השבוע. 6.5. נכון? בין 5 ל-7. אבל לא ידעתי. שיחקת אותה, ראית מה זה? מה זאת אומרת? לא משנה מה לוקחים, על כל האוכל, לא משנה איזה אוכל ולא שיש. שתייה וזה, הכל 30%? 30% ודרינקים ב-19. טוב, יקירי, כנראה לא בטוח שתשרוד עם ההנחות האלה, אני לא יודע. ברשותכם נתחיל דבר ראשון עם האוכל עצמו, הרי זה מה שכמעט הכי חשוב במסעדה. הארנצ'יני היו פשוט מצוינים, בגודל הנכון, בעשייה הנכונה, הטעם היה נפלא. על הנייר תכף נדבר, וגם על כל הקרטונים. גם הפיצות, נכון, הן היו עבות מדי לטעמי, אבל כל העושר בעין שהיה עליהן, היה צורך בבצק ככה די רציני שיחזיק אותן. אבל הקרטונים, הנייר והפטפטת, כן, הייתה גם הרבה פטפטת לא רצינית מצד מי ששירת אותי, והוא אחד הבעלים, גם לגבי זה שהכל ישראלי, גם לגבי זה ש48 שעות מטפיחים את הבצק. לא צריך לדבר ולעשות רעש וצלצולים. אם האוכל הזה היה מגיע בצלחת נורמלית ובהגשה נורמלית ובלי רוח וצלצולים, הציון היה הרבה יותר גבוה. 7.5 במדד שלנו.